די, אבל תעשו איתי. אל תדאגי, זה לא קיים, זה לא קיים. אתה תופס לי מצווה? אל תגיעי. כמה זמן אני יכולה להוריד אותו? אז אולי נחכה קצת. עכשיו שמתי ישר, תוריד לי את הידיים למטה. היי, זה לא בצד? הנקודה גדולה. אולי לא. לפני. אל תדאגי, זה לא קיים, אל תדאגי. נביא לך לשתות מים. את רוצה שאני אחזיק לך את הזה שאת רוצה שאני אצלם? למה? תסתכלי עליי. תשאירי. טוב, הוא רוצה שקט. אני רוצה שקט. אני לא אכפת שאני אשגע אותך. לא, אבל זה יצא לך טוב. כמה זמן זה? אתה יודע, בדיוק 2 שניות. אל תסתכלי, תסתכלי למעלה ותנשכי את היד. לא נראה לי שאת כל כך תסתכלי.